כרוך בהתנגדות לכיבוש. לכן הם משלימים עם המחיר הזה, למרות שבעם לא מקבלים את זה. ברצועת עזה אנשים סובלים מאוד, הרבה בעצם עבודות האוכלוסייה התמימה. אנחנו מדברים על יותר מ-75% אנשים שהם לא היו בעצם משתתפים בשום סוג של לוחמה ברצועת עזה. 27 ילדים ו-12% הם נשים, ושאר האנשים היו בבתים שלהם. לכן זה מחיר כבד מאוד על האוכלוסייה ברצועת עזה עם כל ההרס וכל הבלגן שם. תודה לך אשרף. אני רוצה רגע אחד לצרף אלינו את תמיר כנען שנמצא עכשיו על גבול רצועת עזה. תמיר, כפי שאמרנו בשיחה קודם, הפעילות נמשכת גם לתוך הרצועה, אבל גם מתוך הרצועה לתוך שטח מדינת ישראל. נכון עודד, נכון, לפני זמן קצר, אז ירי של 3 רקטות לעבר סמוך במועצה הזאת, סמוך לאיפה שאנחנו נמצאים, כמו שאין נפגעים כתוצאה מהירי הזה, רקטות שמתפוצצות בשטחים פתוחים, ומה שקורה כאן מאחורינו זה מה שאנחנו נמצאים בגבול הרצועה, מאחורינו פאתי רפיח, פטריות העשן עדיין צה"ל ממשיך לפעול שם, אנחנו שומעים את הפעילות האווירית כל הזמן, במשך כל השעות האלה, גם טנקים וגם פעילות ארטילרית, נאמר מההתרשמות שלנו כאן, ממה שאנחנו רואים בעיניים, בשטח, אז אנחנו רואים כוחות שמוזרמים לאזור הזה, שומעים ברקע גם קולות נפץ, קצת קשה לכם לשמוע, אבל זה מה שקורה כאן כרגע בשטח, ודגש אחד בשטח השב"כ, במשטרה במחוז הדרומי של המשטרה מבקשים להדגיש את ההנחיות ולבקש לא